הודעה לשעבר ובקשה לעתיד. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל העזרה שעזר לנו כמה עשרות שנים להקים תנועה שתשמור על מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, להגדיל תורה ולאדירה, והזכות הגדולה נזקפת למרן, השם יאריך ימיו, בבריאות איתנה, לאורך ימים שנות חיים, שהוא מוביל אותנו, כל היום עוסק בתורה, ורק התורה היא שמנהיגה אותנו. אנחנו נותנים הודעה לקדוש ברוך הוא על כל מה שעזר לנו, ועל כל מוסדות התורה שקמו, ועל כל יהודי ויהודי שנוסף לו לקדוש ברוך הוא. תמיד בדיוק אחרי ברכת ההודעה בתפילה סידרו לנו חכמים ברכת שים שלום. בלי שים שלום אין על מה להודות אחר כך. ברוך השם שהשם זיכה אותנו לשים שלום, טובה וברכה. והקדוש ברוך הוא יברך בעזרת השם את עמו בשלום, אמן כן יהי רצון. אולי בתור בדיחותא, כך הגמרא אומרת, שכמה פעמים אצל רבנים בתחילת דברי תורה אומרים את זה מלית בדיחותא. הבדיחותא שברוך השם עד היום הייתה תנועה מסורה בידי ידיים אמונות. הכל על פי טהרת המעשה, אבל עד היום היינו בבחינת התגבר כארי. היום ברוך השם אנחנו כבר ארי. אמרתי לא לראות כפיים. שיש בו לימוד והוכחה לכל אחד ואחד תפקידו. באבות רבי נתן, על המשנה באבות שכתוב ויהיו עניים בני ביתך, אומר שאיוב בשעה שנצטרע והיה סובל הרבה, אמר לו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, על מה אני סובל כל כך הרבה? לא ראית את כל הכנסות אורחים שאני עשיתי? כל רעב בא אוכל ושבע והולך, כל מי שאין לו בגד הולך לחדר הבגדים, לוקח מה שהוא רוצה והולך. למה אני סובל ככה? כמה אני צריך לסבול? כל הכנסת אורחים שאני עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמעו טוב, אתה איוב, אתה חושב שעשית הכנסת אורחים במילואה, תדע לך שלא הגעת אפילו לחצי הכנסת אורחים שעשה אברהם אבינו. בפרשת השבוע, הכנסת אורחים, מה שקראנו היום, אומר לו, בוא תראה ההבדל בינך לבין אברהם. אתה נכון, עשית הכנסת אורחים, עשית מסעדה שיש בה את כל התפריטים, כל אחד מה שהוא רוצה, מה שהוא אוהב, כל אחד ניגש למה שהוא אוהב, אוכל ויוצא, איזה בגד שהוא רוצה, לוקח ויוצא. אבל בוא תשמע מה ההבדל בינך לאברהם אבינו. אברהם אבינו, אם באו לאכול, באו. לא באו, הוא יוסף, מחפש למה לא באים לאכול. הוא מחפש אחריהם. אחרי שבא לאכול, רבותיי, תשמעו, יש פה רעיון עמוק. הגדרה של מידה שאנחנו לא יודעים אותה. כל אחד שבא לאכול, הנה, יש לך מה שאתה אוהב. כל אחד לוקח מה שהוא אוהב.
לוקח מה שהוא אוהב, ברשות הרב הגאון ובממן ושליטה השם עליכם לא בטוב, בריאות התנ"ך. אמר לו אברהם אבינו, אברהם אבינו, כשרואה אחד ניגש, שואל אותו, מה אתה אוהב לאכול? אמר לו, אני אוהב סמבוסק. רק סמבוסק? ועוגה את גבינה, אתה לא אוהב? לא, לא, זה מגעיל אותי. אדוני, סמבוסק יש בשבילך. קודם תאכל עוגת גבינה, תטעם אותה. לא היה עוזב אותו עד שיאהב גם עוגת גבינה. איזה בשר אתה אוהב? אני אוהב צלי. מבושל אתה לא אוהב? לא. לא עוזב אותו עד... רבותיי, אברהם אבינו, אברהם אבינו, כל אחד שיצא מהאשל שלו, כן, היה לו גרון אחד, פתח לו גרנות, לא גרון אחד השאיר לו, פתח לו עוד תאווה ועוד תאווה. מה פירוש הדברים האלה של אברהם? מה הפירוש? רבותיי, יסוד עמוק. אתה שואל את הבן אדם אחרי שנכנס להכנסת הולכים של איוב, חסר לך משהו? לא, ברוך השם, אכלתי, שבעתי, טעים, הכל טוב. הכל טוב. אז בשבילו זה הכל טוב, בשבילו זה הכל טוב. אברהם אומר לו, למה אתה ניגש לפה ולא לפה? אומר, אבל זה אני אוהב את זה, אני לא, אתה לא אוהב, תעשה טוב. אני אתן לך גם את זה, אבל לא טוב. מה ההבדל בין אברהם? מה ההבדל בין אברהם לאיוב? איוב, נכון שעשה הכנסת אורחים, נכון שעשה טובה לאנשים. פירושו של דבר, פירושו של דבר, אתה למה עשית לו את מה שעשית? מפני שהוא מסכן רעב. הוא אוהב לאכול, רוצה לאכול, אין לו מה לאכול, עשיתי לו מה שהוא אוהב. אה, אז אתה ריחמת עליו. הוא חסר לו משהו, חסר לו משהו, אז ריחמת עליו. אברהם זה לא כך, אני לא מרחם עליו, הוא מסכים, לא חסר לו כלום, הוא שמח, אני רואה שחסר לו, הוא לא יודע מה שחסר לו, אני רואה מה שחסר לו, ואני נותן לו. זה ההבדל, רבותיי, בין עושה חסד, בין עושה רחמים. מי שעושה רחמים, תדעו לכם שחובת הרבות אומר, מה שאתה עושה מתוך רחמנות, זה בכלל לא חסד, בכלל לא חסד. יש לך רחמים, כואב לך, אתה כשנותן לו, אתה מרגיע את עצמך. אבל אברהם אבינו זה לא כך, הוא רואה, הוא, השני להפך, לא חסר לו כלום. לא חסר לו כלום, שמח. אבל אני רואה שחסר, זהו חסד. חסד זה לא מפני שהשני סובל, לא מפני אלא מפני שאני מטבעי, איש חסד, איש חסד. רבותיי, אתם יודעים, אני אומר דבר קצר מאוד, מה שהיעבץ אומר. אתם יודעים שבליל פסח, אילו עשה לנו כך דיין, אילו עשה לנו כך דיין, דיינו, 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 דיינו. מה פירוש הדברים האלה? פירוש הדברים, ריבונו של עולם, אם עשית לנו דבר אחד, דיינו, ברוך השם, הוצאתנו ממצרים, דיינו. אדוני, אתה חשבת שחסר לך רק יציאה ממצרים, אתה לא יודע מה חסר לך, בוא אגיד לך מה חסר לך. חסר לך לגוזל ים סוף, למכה, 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 למכה. כי לעולם חסדו, זה מפני שהחסדו שלכם. החסד הוא לא מפני שאני, מפני שהוא כואב לו, מפני שהוא מרגיש שחסר לו. אני יודע מה חסר לו, מה חסר לו אני נותן לו. זה נקרא חסד. מוריי ורבותיי, תשמעו אותו. ברוך השם, יש כאן הרבה בני תורה, יש אנשי מעשה, לכולם הדברים האלה מחייבים נורא. אנחנו בני התורה,
מי יכול לבוא ולהגיד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יושב ועוסק בתורה? מה נעשה כשנעלה לפניו ויאמר לנו, אפילו לחצי לא עשית? לא לחצי של אברהם אבינו, לחצי שלך אפילו לא עשית. אפילו לחצי שלך לא עשית. מה נעשה? בחורים, בני תורה, נכון שנאספתם כאן לסייע לידי דבר גדול, אין מה לדבר, אבל אין פירושו של דבר שאתם צריכים להיות פוליטיקאים, אתם צריכים לחשוב ולדבר, אתם אין לך לדבר על, בזמן שיבקשו ממכם את העזרה, בבקשה תבואו תעזרו במלוא מרצכם ובכל הרצון שלכם. אבל כשיושבים בחורים לומדים בתורה, צריך לשקוע בלימוד. מוריי ורבותיי, ברוך השם שהקדוש ברוך הוא עזרנו, ויש לנו את מרן השליטה, שומעים אותו איך כל הזמן יושב ולומד. לא לקחות כפיים! יושב ולומד כל הזמן, לא, אפילו חצי דקה לא מחסר, הכל מלא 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 עד הסוף. רבותיי, נתקנא ממנו, נלמד ממנו, שלא יגידו לנו אפילו חצי לא למדתם. לאנשי מעשה, גם לאנשי המעשה, זה מחייב אותם הרבה. אם יבואו ויאמרו, בוא תראה מה עשיתי, בוא תראה מה עשית, מה עשית, אפילו לחצי מה שאתה לא עשית. אנשי מעשה צריך לחשוב על זה. צריך לחשוב על זה שלא יעמדו בדין ויגידו להם, אפילו חצי לא עשית. מוריי רבותיי, בעוונותינו, אנחנו נמצאים בדור שגוזרים עלינו גזרות שלא היו אפילו בימי תרח, בימי של חזקיהו. עושים לגזור גזרות. אין דבר שיכול לעזור כמו שהתורה, כשאדם לומד תורה, אפילו מלאך המוות לא יכול לעזור. דוד המלך היה עוסק בתורה, מלאך המוות לא יכול לעזור. עוסק בתורה, לא יכול לעזור. בני תורה, עלינו לשקול בתורה בצורה חזקה מאוד. וזה ייתן את הכוח לאנשי המעשה שבעזרת השם הרב יהיה בעזרם של כל השלוחים שלנו, כל שלוחי דרבנן, שהשם יהיה בעזרם, שיוכלו לעמוד ולהפר את עצתם. הרבה גזרות גודלים עלינו, ביטול תורה, ביטול טהרת המשפחה, ביטול טהרת עם ישראל, כדי שהם אומרים, הרי כתוב שלהיות נביא לעתיד לבוא, יבוא ויגיד מי ממזר, מי לא עזר, צריכים להכין לו ממזרים, שיגיד לנו מי ממזר, מי לא ממזר, נכון? צריכים להכין לו. הם עוזרים בלהיות נביא. וכשבוא להיות נביא ולהיות תשבי, יראה להם מה שהם עושים. אני מברך שבעזרתו יתברך, בזכותו של מרן העומד בראשנו, והוא מדריך אותנו, והוא מנחה אותנו. רבותינו, אתם לא יודעים את הגדולה של מרן. על משה רבנו נאמר, וירד משה מן ההר אל העם, כשהגומר עם העם הולך לאוהל. למה לא תלך לבית? יש לי או הקדוש ברוך הוא, או העם, להדריך אותו, או לשבת באוהל. מה היה עושה באוהל? יושב ועולה בחוקי התורה. אין לנו תיאור מה זכותו של מרן גדולה ביותר. שכל רגע ורגע, הוא והקדוש ברוך הוא ביחד. הקדוש ברוך הוא לא יטעה אותו ולא יכשיל אותו. לא יכשיל. אנחנו נברך אותו שיאריך ימיו בטוב.
ונהיג אותנו עד ביאת גואל צדק, וחרה בימינו, אמן.